הבשורה היא שירושלים הולכת למקום אחר. ירושלים, קודם כל, היא הראשונה שתצא מהפקקים ברגע שאנחנו נסיים את העבודות הללו. ובסופו של דבר, אנחנו כרגע בונים קווי רכבת קלה. כשבונים קו רכבת קלה, כמו שאתה יודע, זה לא דבר שהוא פשוט, הוא בהחלט דורש עבודות תשתיות. אנחנו עושים הכל על מנת להקטין את עומסי התנועה שנוצרים בעקבות העבודות הללו, אבל אין ספק שככל שהזמן יתקצר של העבודות, כך יהיה יותר טוב, כי ברגע שקווי הרכבת הקלה, הקו הנוכחי שקיים וגם הקו השני שאנחנו ממש בעיצומו של הבנייה של הקו, ברגע שהם יסתיימו, ירושלים תצא מהפקקים. כן. ואנחנו עושים את הכל על מנת שהיא תצא מהפקקים. אתה יכול להגיד איזה תאריך יעד ש... כן, בהחלט, תראה. קודם כל יש לנו במרץ 23, כלומר פחות משנה מהיום, אנחנו נסיים את הערכת הקו הנוכחי להדסה עין כרם ולנווה יעקב. לסבר את האוזן, כיום אנחנו מדברים על כ-200 אלף נוסעים ביום ברכבת הקלה. ברגע שאנחנו נסיים גם את הקו הנוכחי שאנחנו מדברים על להדסה ולנווה יעקב, וגם את הקו הירוק שהוא אמור להסתיים במהלך לקראת סוף 24, כשאנחנו מדברים שם על קו שהוא מגילו נוסע למלחה, ממלחה לגבעת מרדכי, מגבעת מרדכי לגבעת רם, גבעת רם מרכז העיר, מרכז העיר מגיע למער החרדי, לבר אילן, ולאחר מכן להר הצופים, מהרגע שהשני קווים האלה הסתיימו, אנחנו מדברים על כ-500 אלף נוסעים ביום. אלה אנשים שירדו מהכלי רכב שנוסעים כיום, שרואו אותם ברחובות. בשורה גדולה ממש לתושבי ירושלים, תוך שנתיים וחצי, שלוש, בהחלט. להשתנה לחלוטין. בהחלט.